שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של מדברים לכתחילה, ההסכת דומני היחיד שמתעסק בשאלה של התחדשות התורה, תורה ישראלית, מה אנחנו צריכים בדור הזה מהתורה שלנו ואיפה החברה הישראלית נמצאת מול הדבר הזה. ואני שמח לדבר עם מחנכים, עם רבנים, עם יוצרים של תורה ועם לקוחות של תורה על השאלה הזאת, אנשים מכל רחבי הספקטרום הדתי, והיום אני מאוד מאוד שמח לארח את עורכת הדין, שגית פרץ דרי, אישה מרתקת שלומדת ומלמדת תורה, ועכשיו גיליתי שיש לה גם תואר שלי בתלמוד, אבל שלום, שגית. שלום יואב, תודה שהזמנת אותי. אז בואי נתחיל, כמו שאני מתחיל עם כולם, בסיפור האישי. את בעצם, אני זוכר, שמעתי ממך איך בגיל צעיר מאוד, כבר התחלת להיכנס לעולם של תורה, במקום די מפתיע לבת, וגם למקום שבו היית. כן, לקח לי זמן להבין שזה מפתיע, כי כל האירוע לכתחילה היה יוצא דופן, אבל בהקשר הכללי יותר, הכלל ישראלי או הכלל יהודי, ככל שעבר הזמן הבנתי שזה יותר מפתיע ממה שחשבתי. אז אני גדלתי במושב בפריפריה, מושב של עולים ממרוקו, שאפשר לומר שזה היה כמו איזה מין כפר שהרימו אותו במהרי האטלס והעבירו אותו לגבעה בשפלת יהודה. שני ההורים שלך? אז זהו, אז שני ההורים שלי בעצם ילידי מרוקו. אמא שלי ילידת ישראל ממש חודשיים שלושה אחרי שהם עלו לארץ, אבא שלי נולד במרוקו, והם שניהם ילדי מושבים של הפועל המזרחי, שזו בעצם הייתה התנועה מיישבת של המפד"ל, מה שהיה המפד"ל בזמנו. כך שההקשר הפוליטי שגדלתי בו היה ההקשר של יישוב ששייך למפד"ל, נגדיר את זה ככה, והסביבה הייתה סביבה, מה שהיום מכנים מסורתית מרוקאית, של אנשים שנעו תמיד, שהיום קוראים לזה רצף, אבל אז לא היה לזה כל כך כינוי, ומה שאני הכרתי זה שיש במושב גם את הרב, וגם את אלה שנוסעים בשבת ובאים לבית הכנסת, וגם איזשהו סטטוס קוו כזה של דברים שכולם שומרים, כולם עושים ארוחת שבת, כולם שומרים כשרות, כל הנשים הולכות למקווה, ויש איזה מין... אז דווקא הנסיעה בשבת זה היה משהו שהוא... זה היה יוצא... נתון למשא ומתן? אז אני לא חושבת שזה היה נתון למשא ומתן, כמו שזה בכל זאת היה שנות ה-80 במדינת ישראל, וכבר היו אנשים שעשו דברים שאולי הסבא שלהם לא עשה, אבל זה לא הוציא אותם מהמחנה. כן. זאת אומרת, הם עדיין, הם היו חלק מהמושב, והם באו לבית הכנסת בשבת, והיה ברור שיש אצלם סעודת שבת, והיית יכולה לראות שהאישה שלהם הולכת למקווה. זאת אומרת, זה לא היה סותר. אבל זה מושב שאנשים אחרים היו קוראים לו מושב דתי. את קוראת לו היום מסורתי, אבל בעצם... תראה, אני מכירה מושבים שמבחינת השיוך הפוליטי שלהם, היו שייכים לתנועת העבודה. זאת אומרת, תנועת המושבים של מפלגת העבודה בזמנו, והם היו בדיוק אותו דבר, מבחינת ההתנהגות הדתית. נכון. כך שאני חושבת שהזיהוי הוא לא עושה צדק. הבנתי. למושגים. מעניין. אבל את אומרת, יש רב למושב, זה אמירה. אבל זה לא היה רב שהיה רב שממונה וקיבל שכר. זה היה רב שהקהילה... עוד יותר שצמח אומר מתוך משהו. הקהילה. כן, אבל זה עוד יותר אומר משהו. כן. דווקא. תראה, אני אגיד לך, אני חושבת שצריך להגיד משהו על מסורתיות, בהקשר הזה. אבל אני לא אוותר לך שתספרי את הסיפור אני שלך. אספר את הסיפור. המסורתיות היא דתית ביסודה. כן. היא דתית ביסודה במובן הזה שהיא לא מודדת את חברי הקהילה על פי רמת קיום המצוות שלהם, ואין איזה מניואל, אין תפריט של מה אתה חייב לעשות כדי להיות חלק מהקהילה. אתה יהודי, ואתה פה. וזה בערך הקריטריון. אבל אין מציאות כזו שיהיה חבר בקהילה שיגיד לא צריך רב. זאת אומרת שזה שינוי, אני חושבת שזה דבר שמאוד שונה
הרבה פעמים הייתה איזו תקופה אני חושב שאת עשית קצת משהו, אני לא בטוח שהוא מדויק. את לא. אומרת, אין מנואל, ולפני זה אמרת, ברור שכולם עושים סעודת שבת, ברור שכולם אוכלים כשר, אנשים טובלות במקווה, זה לא מעט, זאת אומרת, זה המון. זה מנואל, זה כן המנואל. נכון, אבל זה לא... זה ציפייה חברתית, זאת אומרת, מישהו ירגיש לא נוח. לא בטוחה. לא. לא, אוקיי. לא בטוחה. זאת אומרת, זה לא בהכרח נבע מציפייה חברתית, כי אני יכולה לתת לך דוגמה שבעיניי דוגמה כואבת, ושלכאורה הציפייה החברתית בה הייתה הרבה יותר גדולה, וזה עדיין קרה במסגרת הקהילה הזאת, אוקיי? נגיד, היה עם השנים, וככל שהמתירנות המינית התגברה, היו בהחלט בנים ובנות שלא שמרו על הכללים במובן הזה שהיו להם מערכות יחסים מיניות של מחוץ לנישואים, והיו חברים שבאו והלכו וכל מיני, כל מה שקשור בתחום הזה, והם עדיין היו חלק מהקהילה, למרות שאני חושבת שמבחינת הבושה החברתית, אם מסתכלים על זה ככלי של משטור קהילתי, זה היה הרבה יותר גרוע. זאת אומרת, הקהילה לא הסתכלה על זה בעין יפה, אבל הם עדיין היו חלק מהקהילה. כן. ואותה גברת יכולה להתחתן אחר כך, ואותו בחור יכול להתחתן אחר כך, והם יתחילו לשמור טהרת המשפחה, היא תלך למקווה. כן, ברור. אז לכן אני לא בטוחה איפה פה עובר קו הגבול, אבל כן, בהחלט יש יחס אוהד לעמדה הדתית, וכשאני אומרת ששמרו שבת, הלכו למקווה וכולי, אני חושבת שזה יותר על ציר של זמן מאשר בכל רגע נתון. כן. כלומר, על ציר של זמן במובן הזה, שאם הילד שלי לא שומר עכשיו שבת, או יש לו חברה והוא לא נשוי לה, הוא עדיין חלק מהקהילה, הוא עדיין יכול לבוא לבית הכנסת או לא לבוא לבית הכנסת, ויש איזושהי הנחה שיום אחד הוא יעשה את זה. כן. ותמיד הבדיחה, אתה יודע, שהיו אומרים על המרוקאי, שבגיל 50 אבא שלו נפטר והוא מתחיל פתאום לשמור שבת, אתה מכיר את זה? תמיד היה נראה לנו איזה דבר מוזר כזה. ובעצם זה לא כזה מוזר. לא, זה לא מוזר. למה זה מוזר? כי אני לא יודעת אם אתה זוכר, אבל לפני 20-30 שנה כשאנחנו היינו בני נוער, היחס להתנהגות דתית כזאת היה... צריך להיות קוהרנטי. היה ביקורתי. ברור. אוקיי? היה ביקורתי מאוד. ואני חושבת שהתפיסה המסורתית היא יותר רואה את הדברים על ציר של זמן. אותו בחור שלא שמר שבת, שלא היה דתי בשפה שלנו, כן? הוא זה שמתחיל לשמור שבת כשאבא שלו נפטר, ויש בזה משהו של החזקה. מגיע הרגע של החזקה. אפשר אולי להשתמש פה, אני חושב, במינוח של מאיר בוזגלו, של נאמנות. זאת אומרת, יש פה משהו, נכון. אני כרגע באופן אישי, לא מתאים לי, כבד עליי, לא יודע מה, אבל תשאל אותי, תשים אותי בפינה ותגיד, אתה נאמן למערכת הזאת ולמסורת הזאת? בוודאי שכן. אוי ואבוי אם אני לא נאמן. נכון. ולכן יבוא היום שאני גם מבצע יותר או פחות. זה כבר עניין של סגנון החיים שלי, או החלטות שלי ברמה הפרטית, ולא ברמת הנאמנות לסיפור. נכון. וזה גם עניין של השאלה מי מחזיק את המחויבות. אם המחשבה היא שאנחנו לא יחידים, כן. אלא משפחה, והאבא הוא זה ששומר שבת, והוא זה שעושה כן. קידוש, כן. ועכשיו אבא נפטר. מישהו צריך לקחת. מי לוקח את האחריות הזאת? והנסיעה הקבוצתית הזאת כן. של קיום זהות. התורה ושל הזהות, היא מאוד מעניינת, כי היא מאפשרת גמישות לפרטים והחזקה כוללת של המערכת. כן, כן. אז, אבל רצית כן. את הסיפור האישי שלי. כן, כן. אז אנחנו במושב של המרוקאים. אנחנו במושב של המרוקאים. כן. בשפלת יהודה. כן, אתה יודע, וכאילו זה מקום כזה רק מרוקאים במושב? רק מרוקאים, ויש יש יבוא מדי פעם של קלות וחתנים, אבל כן. ואני תמיד צוחקת שרק כשהגעתי בפעם הראשונה למרוקו, הבנתי שבמובן מסוים גם מרוקאית היא שפת האם שלי. כי גדלתי במקום שבוודאי כל המבוגרים דיברו מרוקאית. שזה סוג של ערבית. שזה סוג של ערבית. וכן, הרבה מרוקאים מכחישים את זה.
הם מעדיפים להגיד שזה... לא, אנחנו לא מדברים ערבית, אנחנו מדברים מרוקאית. חלק מהעניין הזהותי. אבל מי שמדבר מרוקאית מבין ערבית, פחות או יותר, כן לא? ולא, כן ולא, זה תלוי כמה יש לך אוזן טובה לשפות. זה ניב, הדריג'ה, הערבית המרוקאית, היא ניב של הערבית, אבל היא נשמעת אחרת, היא שונה. אם את רוצה ללמוד ערבית, יהיה לך הרבה יותר קל. כי פתאום את מגלה המון מילים שהם אותו דבר. גם לישראלי דובר עברית ללמוד ערבית, הוא מגלה המון דברים. אז זה נכון, אבל משפחה שמית של שפות, גם אתיופית דרך אגב, זה נשמע מפתיע, אבל יש הרבה דברים דומים. כן, סליחה, אמהרית. גם האמהרית היא גם שפה שמית. אני חוזר למושב. לשפה, למושב. אז במושב, לא, אני חוזר לסגית. לסגית במושב. סגית, את בכורה? אני בכורה, וזה בעצם נקודה חשובה. סגית היא הנכדה הבכורה של הבן הבכור בשבט פטריארכלי. וזה שבט, כי סבא שלי, זיכרונו לברכה, היה, אני תמיד אומרת, הוא היה המוכתר של הכפר, בהרבה מובנים. והוא היה, בתפקיד הרשמי שלו, הוא היה ראש הוועד, כי זה היה התפקיד הרשמי. וכמובן היה נציג המושב בכל המוסדות המיישבים, כמו מרכז המפד"ל וכו'. הסתדרות הפועל המזרחי. והסתדרות הפועל המזרחי וכאלה. ואבא שלי היה בנו הבכור, עדיין בנו הבכור, שמשמור אותו. והבן הבכור התחתן עם הבת הבכורה, שזו אימא שלי, ונולדה להם בת. מה בכורה. לעשות? מה לעשות? קורה. בעוונות, מה שנקרא. בת סימן לבנים. ואני חייבת להגיד שהם התאפסו על עצמם מאוד מהר. מאוד מאוד מהר. הייתה איזושהי דואליות ביחס אליי. מצד אחד, את יכולה לעשות הכל. מצד שני, אבל מי התחתן איתך? את כל כך חכמה. שנים גם כעסתי על המשפט הזה, כן? ובדיעבד הבנתי שזה, אין לי סיבה לכעוס. זה... רגע, את הגעת כבר לחכמה, זאת אומרת שאת כבר... לא, זה היה בגיל מאוד צעיר, זה כבר בגיע. אבל את מלומדת, את בשלב, אני זוכר שאת הולכת ללמוד במקום אליטיסטי יחסית. אתה רוצה גם את החלק הזה של הסיפור? לא, תספרי את הסיפור. אבל תראה, אבל את המשפט הזה אמרו לי עוד לפני שהלכתי ללמוד, כי זה היה עוד כילדה בגן. כן. כי היה איזה מין דואליות כזאת שהוחזקה כל הזמן במקביל, שמצד אחד את יכולה לעשות הכל, ואני, את המשפט הזה של את יכולה לעשות את הכל, אני שמעתי כילדה בגן. אני זוכרת את זה. כאילו, למרות שאת בת במרכאות, זה קשור לזה? או יכולה לעשות הכל, כי כל אחד יכול לעשות הכל? כי היה גם, אני חושבת שזה היה קשור בעיקר להקשר הישראלי. ההקשר המרוקאי, ההקשר המזרחי, אנחנו נחשבים פחות, אבל את יכולה להראות להם שאנחנו יכולים לעשות הכל. והאת הזה היה בו איזה מין שילוב של היכרות עם המציאות, במובן הזה שאנחנו יודעים שאת ילדה חכמה ומוכשרת, ויש לך כישרון דיבור, אז את יכולה להיות עורכת דין, שזה היה כבר ממש מגיל מאוד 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 צעיר. ומצד שני, ואנחנו יודעים אבל שהעולם לא מתייחס אותו דבר לנשים, ואנחנו יודעים שהעולם לא מתייחס אותו דבר למרוקאים. אבל אנחנו... מה שקוראים היום דאבל, קורבנות כפולה או משהו כזה, כאילו ההפך לפריבילגיה. כן, התמזגות של כמה נקודות זה, אבל... ומצד שני גם דאגה, את כל כך חכמה, אז מי יתחתן איתך? כי הם מכירים את העולם. עכשיו, בתפיסה פרוגרסיבית, שאני החזקתי בה תקופה מסוימת, הייתי צריכים להגיד, מה אתה אומר כאלה דברים לילדה? מצד שני, זו באמת העולם. העולם הוא באמת כזה, באמת יותר קשה לנשים חכמות למצוא זוגיות, אוקיי? נגיד, כן? ואת ילדה בגן, ויש שולחן כזה ושולחן גדול, כי בלי עין הרע, 2 משפחות עם 10 ילדים, מעמידים אותך על השולחן, ואת נושאת נאומים לאומה. עכשיו, איך אני יודעת שזה נכון? כי אני זוכרת נגיד את ממשלת האחדות, מה שהיום מדברים על אחדות, אבל אני זוכרת את ממשלת האחדות הראשונה שאני הכרתי, של שמיר ופרס. זה היה בשנת 84. בדקתי אחר כך פשוט את בת כמה היית? הייתי בת 4. ואני ידעתי... מי זוכר פוליטיקה מגיל 4? אני. וואו. הקשבת לחדשות, היית בעניינים. ורצועת הביטחון. ואני זוכרת את ההתלבטות שלי כילדה, כששומעת את החדשות,
היום נפגע חייל ברצועת הביטחון בלבנון בשנים האלה, אומרת, רצועת ביטחון זה קשור לסיכת ביטחון? כי סיכת ביטחון זה מה שהכרתי עם ביטחון. אז זאת אומרת, ואני זוכרת את הניסיון לפענח, כן, את המושגים. אז לכן אני גם זוכרת שאבא שלי אמר לי בזמנו, אני לא מבין את העניין הזה של לא למנות אישה למועצה דתית. אני פשוט לא מבין את זה. מה זה מועצה דתית? להיות חבר מועצה דתית זה להיות פקיד. מה הבעיה ההלכתית עם זה שאישה תהיה פקידה במועצה דתית? אין עם זה שום בעיה. הוא היה תלמיד חכם, אבא שלך? לא, אבא שלי הוא איש חכם, הוא לא למד, הוא לא היה תלמיד חכם, אבל הוא היה, והוא עדיין אדם מאוד מאוד חושב. כן. ובבדיקה, בדיעבד, בג"ץ שקדיאל הוגש בשנת 86. כן. אז זה אומר שהייתי בת 6. וזה אומר שהוא דיבר איתי על דברים כאלה כשהייתי בת 6. וזה אומר שאני גם זוכרת אותו יוצא החוצה ותולה כביסה במושב. ותולה כביסה במושב, ועוברים הפועלים המכונים היום פלסטינים. ואז הם היו ערבים, פועלים ערבים, בדרך לשדה. וצוחקים עליו. מה, הוא בחורה? מה, אשתך מעבידה אותך? אתה תולה כביסה לאשתך? ושנים אחר כך שאלתי אותו, אבא, כאילו, מאיפה זה בא? הוא אמר, אני הסתכלתי על העולם, וחשבתי, והבנתי שזה הדבר הנכון לעשות. ופמיניזם זה משהו שאבא שלי לימד אותי. אמא שלי היא הרבה יותר מערכתית, הרבה יותר מסגרתית, ואבא שלי הוא היה מי שהחזיק את המחשבה שכך נכון להיות. ובדיעבד, כילדה, אני ראיתי... זה אמירה מאוד לא פמיניסטית, מה שאמרת עכשיו. היא לא פמיניסטית, אבל היא עובדתית. אבא שלי הוא זה ש... היא עובדתית. כן, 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 נכון. ואני לא... תראה, יש לי כלל. הכלל הוא שאני דוברת אמת. איך הלכת להיות עורכת דין? אולי בגלל זה אני עושה נדל"ן. אני לא יודעת. אבל להיות עורכת דין זה היה, אתה יודע, כשרציתי ללכת לאוניברסיטה ורציתי להירשם ללימודי פילוסופיה, ההורים שלי אמרו, תראי. צריך להתפרנס עם משהו. קודם שיהיה לך מקצוע, אחר כך תלמדי מה שאת רוצה. כן. בדיעבד אני לא חושבת שהם טעו, שהם צדקו, אבל אז זה קצת הכעיס אותי. לא, בואי נחזור. אני רוצה להבין. אז זה האבא שגדלתי, וזה הבית שגדלתי, וגדלתי כנכדה של המוכתר של הכפר, והקצת אף למעלה, וההיררכיה החברתית הייתה מוכרת לי, כי אני ידעתי שבמקום שאני גדלה בו, אני נסיכה. ובאמת הייתי נסיכה. כי תודה לאל, לא היה לנו את המאפיינים שכל כך רגילים לזהות אותם עם מזרחיות של מצוקה כלכלית למשל, או אי הערכה להשכלה. זה מעולם לא היה קיים אצלנו. להפך, את צריכה ללמוד. את תלמדי ואת תגיעי רחוק. והדואליות הייתה יותר מההבנה שהעולם לא תמיד מאפשר את זה לבנות, לא כי אנחנו לא רוצים שאת תעשי את זה. כן. ומכיוון שהייתי מאוד מודעת מגיל מאוד מאוד צעיר, וצעיר אני מדברת על גן, ואני חושבת שכשהייתי בת 4-5 ידעתי להגיד את כל ראשי הממשלה של מדינת ישראל מההתחלה, היום אני כבר לא זוכרת, אני מודה. אבל אני זוכרת את זה אז. מתחלפים. הם מתחלפים? לא כל כך. לא כל כך, כן. היום יותר קל לזכור עכשיו, יש איזה ככה, אתה יודע. כן. אבל אז זה היה, וכשאני כילדה הבכורה של השבט, שאנחנו תמיד דואגים לאנשים שלנו, אבל שואפים הכי למעלה, זה תמיד היה קדימה ולמעלה, ולהסתכל אחורה, לא להשאיר אף אחד מאחורה, זה תמיד היה איזה מין החזקה משותפת כזאת. מגיעה צריכה לעלות לכיתה א', ויש לי תיק שקנינו, ובגדים חדשים תלויים בארון, וציוד, ואין לי בית ספר. כי הבית ספר שלי הוא, כי הבית ספר של המושב, הוא, שהילדים של המושב לומדים בו, הוא בית ספר לא מספיק טוב בעיני ההורים שלי. יש לי, אתה יודע, אני עכשיו מספרת את הסיפור מנקודת המבט של אז. יש לי נקודת מבט אחרת היום. על המקום הזה. ובפריפריה, כשאתם רוצים בית ספר טוב לילדים שלכם, אתם הולכים לקיבוץ הסמוך. לקיבוץ ליד. לקיבוץ הסמוך. ששייך למועצה אזורית אחרת בטח, כי במקרה הזה זה היה שייך באמת למועצה אזורית אחרת. לא, לפעמים מחלקים ככה את המועצות. מועצה של המושבים, מועצה של הקיבוצים, כמו שיש... זה נכון, זה לא היה במקרה שלנו, אבל מכיוון שאנחנו היינו משפחה דתית,
כן. והחינוך הדתי היה לא פחות חשוב מהחינוך הכללי. אז היה ברור שהילדים שלנו ילמדו בבית ספר דתי, והקיבוצים אצלנו במועצה לא היו דתיים, אבל ממש ככה מעבר לכביש, במרחק נסיעה, היה כן קיבוץ דתי. וההורים שלי אמרו, הבת שלנו תלמד שם. ולא רצו לקבל אותי בקיבוץ. וההורים שלי לקחו את זה מאוד מאוד קשה. הם היו הרבה הסברים, אין לכם מסעות, יהיה לכם קשה, זה רק עם המושב. אזורי רישום. אז אפילו האזורי רישום הזה, אני לא יודעת למה, אבל זה לא עלה כנושא, אני לא יודעת איך זה היה, זה באמת לא עלה, ואני זוכרת את אבא שלי ככה צועד בבית, מאוד ככה כועס, ואומר, הם לא מקבלים אותנו כי אנחנו מרוקאים מתירוש. עכשיו היום בדיעבד אני חושבת על המשפטים האלה. כמה הם משקפים את המציאות וכמה לא. אבל בגלל שההמשך מסתדר איתם מאוד טוב, אז אני חושבת שלפחות היה בזה מרכיב מסוים. אוקיי, מה ההמשך? וההמשך הוא שאבא שלי אמר, אוקיי, אז אני נוסע לתל אביב וקונה עמוד בעיתון הצופה, ומפרסם הודעה שבקיבוץ X לא הסכימו לקבל ילדה לכיתה א' בלי לפגוש אותה, כי היא מרוקאית. מהצופה. הצופה, כן. ידעת, אם היו מסכימים לפרסם את זה. רחוב המסגר, כן. ויום אחר כך הם התקשרו ואמרו שהם מוכנים לקבל אותי. אוקיי. והיום אני מבינה שלא בטוח שכדאי לשלוח ילד למקום שלא רצה אותו בצורה כל כך... כמה זמן היית שם? 3 שנים. 3 שנים שקרה בהם המון דברים. א' עד ג'. א' עד ג', זה נשמע כלום, נכון? זה מגוחך זה לדבר על גיל כזה בכלל. והגעתי, והייתי ילדה שדיברה עם חטא ועין. ואני עד היום עם חטא ועין, ואני חושבת שאפשר לזקוף את זה לזכותו של הקיבוץ. ואני זוכרת את התגובות, מה זה, איך את מדברת? החטא והעין הזה, ולצחוק על החטא והעין, איך היא מדברת? ואני כזה, כי גדלתי מוחזקת כזאת, ככה מדברים מעברית, ככה אמרו לי בבית, ככה מדברים מעברית מתוקנת, עם חטא והעין. ואני זוכרת שאמא שלי אמרה, את תדעי לאיית מילים הרבה יותר טוב מכולם, כי את לא תתבלבלי בין כף לחטא, בין עין לאלף. ואני החזקתי את זה באיזה מין ביטחון כזה, מה זאת אומרת? אני צודקת. ומאוד מהר, ועם התפקיד, הפכתי להיות התלמידה המצטיינת של הכיתה. ואבא שלי ככה, כשהוא היה רוצה להראות שבעצם גם הם הבינו שזאת הייתה טעות. הוא אמר שכשהוא סיפר שכשהוא הגיע לשפת ההורים הראשונה בבית הספר, אז הוא הלך בשבילי הקיבוץ ופגש את אותו מנהל שלא רצה לקבל אותי. והוא אמר לו, אדון פרץ, וכנראה זאת הייתה דרכו להתנצל, אדון פרץ, אם יש לכם במושב ילדים שהם חצי מסגית, אנחנו מוכנים לקבל אותם. ובמובן הזה, אני הייתי פורצת הדרך. היו אחרייך? כן, היו ילדים. ובאמת באו ילדים, ולאט לאט זה הלך והפך להיות הנורמה, וכל מי שרצה בית ספר איכותי ודתי, באמת הלך ללמוד בקיבוץ. בדיעבד אני הבנתי שאני לא רק פרצתי את הדרך, אני גם שכבתי על הגדר. והיה לזה מחירים כבדים. אני הייתי ילדה חכמה מדי. ובשלב מסוים היה מאוד קשה להחזיק אותי בכיתה. היום אני קוראת לזה קשה, אז אני לא הבנתי. באתי אחרי החגים למורה, ואמרתי לה שגמרתי את החומר. במתמטיק, בחשבון מה שהיה אז, ואמרה לי, טוב, אז תקחי עוד חוברת מהארון, אני גמרתי הכל. ואני זוכרת שהיא כעסה עליי. אבל זאת הייתה ההוראה שלנו, ההוראה הייתה לסיים חוברת אחת ולקחת את הבאה בתור, והיה לנו מדף עם כל הספרים, ואת צריכה להתקדם. והבנתי שהיא כעסה, כי מה היא תעשה איתי עכשיו עד סוף שנה? מה היא תעשה עם הילדה הזאת עד סוף שנה? אז בשבילי מורה היה... אתה יודע, כן. האמא בכיתה, זאת אומרת, אליה אני פונה, בסך הכל הייתי ילדה בת 8.5, כאילו, בת כמה הייתי, אני לא הבנתי את כל המורכבות הזאת. ואז בית הספר שלח ילדים בפעם הראשונה למבחני מחוננים של הנריאטה סולד, שלחו כמה כיתות כדי ככה לאפשר ליותר ילדים, ואני עברתי את המבחן, ואז אני הייתי היחידה שעברה את המבחן. ואני זוכרת ככה את אותו מנהל קורא לי אליו לחדר ומספר לי שעברתי את המבחן, ושאני אלך ללמוד במכון ויצמן מעכשיו, פעם בשבוע,
זה היה מאוד מרגש ויפה. ובמצוקה שנוצרה בכיתה, עם כל הדברים האלה, ישבה ועדה פדגוגית, שאז זה היה נשמע לי משהו נורא נורא חשוב. בדיעבד התברר לי שזה המנהלת, המחנך, היועצת והשרת. כאילו, זה מה שמדובר, כאילו. אבל אז זה היה נשמע לי משהו דרמטי מאוד, והחליטה שצריך להקפיץ אותי כיתה, כי אין להם כל כך מה לעשות איתי בבית הספר. וכשהתפרסם הנושא הזה של אני עברתי את מבחני המחוננים, אז כבר התחלתי לשמוע, ולקיבוצים יש אופי מסוים. הקבוצה היא מאוד חזקה. הקולקטיב הוא מאוד חזק, והוא פועל בצורה שיתופית. כן. אז התחלתי לשמוע את הלחשושים, ופתאום הילדה הזאת שהייתה רגילה עד אז להיות מאוד מקובלת, לא הייתי מין גאון כזה, אתה יודע, שמסתגר בדלת אמותיו, תמיד הייתי חברותית ואוהבת את החברות ואת הכיתה ובכלל. פתאום את שומעת איזה מין רוח אחרת שמתחילה לנשוב. וכשהוחלט להקפיץ אותי כיתה, וזה התפרסם בבית הספר, זה כבר היה הקש ששבר את גב הגמל, ובאותה תקופה התחילה מסכת ייסורים לא פשוטה. חברתית. חברתית שהייתה אלימה. אלימה במובן הזה שגם בצורת ההתנהגות, גם במילים, אבל זה גם גלש קצת לפיזי. אבל זה היה השפלות, וזה היה ביזוי. ופתאום הבנתי חשבתי שאני נסיכה, אבל בעצם הייתי נסיכת האביונים במובן הזה. אני באתי ילדה מבחוץ שבאה לחברה בסך הכל סגורה, ומעזה להצטיין בצורה יוצאת דופן. והיא מדברת עם חטא ועין, והיא שונה, גם ביכולות שלה, וגם ברקע שלה, וגם בזה שהיא לא מוותרת על הרקע שלה, היא נושאת את זה באיזה מין שכנוע פנימי כזה, שזה דבר טוב לעשות אותו. אבל אני הייתי ילדה עם תכלית, עם ייעוד. אני הייתי זו שלקחה את השבט החוצה, והייתה צריכה להראות שאנחנו יכולים לא פחות טוב. וככה המשכתי את אותה שנה. יש איזו הישגיות מגיל מאוד צעיר. יש הישגיות? בתוך הבית, כאילו. יש הישגיות, עכשיו, והעניין הוא שזה לא הישגיות אינדיבידואלית. כן. זה לא ההישגיות הזאת של, זה בשבילי. זה הישגיות של בשבילם. כן. אז רגע, בואי נרוץ טיפה, כי אנחנו בכיתה ג', זה קצת מוקדם. מאוד. התוצאה... את עוברת לבית ספר אחר. התוצאה הייתה התמוטטות נפשית. אחרי שקפצתי כיתה. וואו. וזה המשיך. ומה שבדיעבד אני יודעת שהיה קוצר נשימה, זה היום ידוע שזה התקפי חרדה, אבל אז חשבו שיש לי פשוט אסתמה. כן. אז הביאו לך כאלה... כן, אבל לא היה לי. כן. אחרי שקפצתי כיתה וזה המשיך, פשוט התמוטטתי. כי זה היה פרויקט בית ספרי, וגם המורים שיתפו פעולה. והיה שם אותו מנהל אמר לי שמי שמסריח מתרחקים ממנו. לילדה בכיתה ג'. אז היו שם הרבה, יש לי עוד ציטוטים שאני ככה זה, אבל נשאיר אותם. אז את עוברת? חזרתי לבית הספר של המושב, ושם הייתי הנסיכה שלהם, ואהבו אותי מאוד. מאוד. והתייחסו אליי בכבוד. אבל בשבילי זה היה מאוחר, כי משהו נשבר, משהו בכלל הזה, של אם תהיי ילדה טובה, ותתאמצי, ותצטייני, את תצליחי. והכלל הזה, ואני חושבת... התרסק. החיבור הזה בין סיבה לתוצאה, התרסק אצלי. והרבה פעמים אני חושבת שאם אני צריכה להגדיר את הניסיון שלי מול הקדוש ברוך הוא בצורה הכי ברורה, והכי כללית, זה שהקדוש ברוך הוא ריסק אצלי את החיבור בין סיבה לתוצאה, בין מעשה לתוצאה. למה הוא? כי אני אישה שמאמינה בהשגחה פרטית. והשגחה פרטית היא לא אומרת שלא יכאב לך. היא לא אומרת שיהיה לך טוב. אבל היא אומרת שמוליכים אותך אבל היא אומרת שמוליכים אותך בדרך. ולדרך הזאת יש תכלית. והתכלית הזאת היא תכלית שנועדה בין אם זה לשיפור שלך, בין אם זה לשינוי של המציאות. יש דרך. היא לא נעימה, אבל היא לתכלית. והקדוש ברוך הוא בדרך שלי רצה ללמד אותי שיכולתי מאוד בקלות להאמין שזה הכל בידיים שלך. להאמין באמונה הליברלית הקלאסית
שאם תתאמץ, תצליח. כן. והקדוש ברוך הוא... מריטוקרטיה כזה. מריטוקרטיה. והוא ניפץ את זה אצלי. ואני חושבת שהרבה פעמים, דווקא למזרחים שהצליחו, יש את האשליה הזאת, שאם אני הצלחתי, כל אחד היה יכול להצליח, וזה מעבר אותם מלראות את התשתית החברתית, שמונעת מהרבה הרבה הרבה אחרים, את מה שאתה הצלחת להרוויח, את מה שאת הצלחת להרוויח. את חושבת שגם היום יש... אני חושבת שפחות, אבל אם אני חושבת על הדור של המנהיגים בני זמננו... טוב, הם מפעם. הם מפעם. הם מפעם, וכשאנחנו אומרים, את חושבת שגם היום אנחנו צריכים לזכור שאנחנו חיים כמה דורות במקביל. נכון. ושהתוצאות והשפה שהיום נושאים אנשים בגילאים היותר מבוגרים. אני גדלתי על הבדיחות דוד לוי. נכון. היום כבר אין את זה, אבל... אבל היום אפשר להגיד נהוראי. כן. ואתה יודע מה? אפשר להגיד נהוראי, ואני אפילו לא כועסת על מי שאומר את זה, כי אנחנו בבעיה אמיתית של הציבור המזרחי, והאהבתי לציבור המזרחי, וההבנה שלי שיש פה איזה כשל מערכתי, גורמת לי להבין שיכול להיות גדי איזנקוט, יכולה להיות שגית פרץ דרעי, ויכול להיות נהוראי, הם כולם באים מאותו מקום, לחלקם הדרך יותר האיר הפנים, לחלקם לא, וחלק גדול ממה שנהיה זה הדרך. ואני רוצה להגיד משהו מאוד פוליטי, אפשר? יאללה. מרשה לי? אבל אנחנו נדבר על התורה בסוף, אני חייב שתגיד. את צריכה להגיע איתי לאיזה אולפנה או משהו, כדי להתחיל ללמוד תורה ברצינות. התורה זה הכי חשוב. כן, זה הנושא שלנו, אבל כן, דברי את הפוליטי. אבל אני אגיד משהו על התורה. ההפרדה הזאת, שהייתה במדינת ישראל, בין האם אני יכול להיות משכיל ומצליח, לבין להיות יהודי, מאמין, הביאה אותנו לשבר הזה שאנחנו נמצאים בו היום. כי היית צריך לבחור. היית צריך לבחור, ואנשים בחרו... מבחינה זאת, אני מניח אני מחזיקה את שני התנועה, זאת אומרת, ש"ס טיפחה את ההפרדה הזאת במידה רבה. ש"ס טיפחה את זה על תשתית רעיונית מסוימת שמפה יצרה. והיא, שאם אתה רוצה, ושוב אנחנו מדברים על, מה זה רלוונטי? אם אנחנו רוצים להסתכל על תהליכים חברתיים ארוכי טווח, זה רלוונטי. כי אם התשתית אומרת שאתה יכול להיות יהודי, שאתה יכול להיות ישראלי, ציוני, מצליח וחילוני, סוציאליסט, אז אתה צריך לכרות חלק מסוים מהזהות שלך, וזה החלק הדתי. ההורים שלי עוד זוכרים שלהיות דתי זה היה בושה. אוקיי? אבל כשבאים לבצע תיקון על התשתית הזאת, ורוצים להחזיר עטרה ליושנה, רוצים לאפשר ליהודים לשמור את מצוותיו של הקדוש ברוך הוא. הרבה מאוד פעמים אתה בוחר את האופציה הקיימת של הדתיות באותו זמן, וזה החרדיות הליטאית. אוקיי? או דתיות מאוד עממית, שהיא הפוכה העצמה האישית שנמצאת בתרבות החילונית, נכון, והשכלה וכו' וכו'. נכון. אז את צריכה לבחור. נכון. והבחירה הזאת, הרבה פעמים אנשים חושבים שמישהו, הרב עובדיה לא עמד ובחר תודעתית, ובטח לא אנשים עם יכולות נמוכות יותר. הבחירה היא אינטואיטיבית. אנשים מנהלים את הבחירות בחיים שלהם בצורה שהבטן שלהם לוקחת אותם לכיוון שבאותו רגע מרגיש להם הדרך הנכונה יותר. הם לא יושבים ועושים את הניתוח הזה. אני אגיד לך משהו על אנשים כמוני שעושים את הניתוח הזה. הרבה פעמים הם פשוט לא יכולים לבחור. הם פשוט לא יכולים, הם מסתכלים על החיים שלהם מבחוץ, והפרספקטיבה הזאת מבחוץ היא מנקרת. היא יוצרת הרבה פעמים שבר בחיבור שלך, אותנטי, אני לא אוהבת את המילה הזאת. זה סיפור יותר מורכב, אני חושב, סתם אני אומר מה שאמרת על הרב עובדיה, כי בסוף הרב עובדיה צומח בתרבות שבה הגדלות התורנית באה עם רוחב דעת, היא לא באה עם משהו אחר. אני מאוד ממליץ, אגב, סתם אני אנצל את זה להגיד, הספר החדש של הרב חיים דוד הלוי. של אחותך. של אחותי. ששמחתי לראות אותו מאוד. שהוא ספר שאני ערכתי אותו. אז אני מכיר כל מילה שכתובה בו. זה באמת, ושם גם מדובר איך הוא הרגיש קצת אאוטסיידר בחבר הרבנים של הפועל המזרחי, זה מאוד מעניין. כלומר,
הוא אידיאולוגית לגמרי איתם, אבל מנטלית הוא צומח בתוך היהדות הספרדית הירושלמית, שזה גם לא המרוקאים, זה משהו אחר. לא, זה ממש לא, זה פורת יוסף, הוא היה בן כיתתו של הרב עובדיה, של הרב ציון לוי. נכון. הם חבורה של רבנים... זו אליטה אחרת, אבל הוא תלמיד של הרב עוזיאל, וזה סיפור מאוד... וזו מורשת שפשוט הלכה לאיבוד, זאת אומרת, אחריו אין תלמידים לרב עוזיאל. וזה משהו שאולי הפסדנו. אז קודם כל עוד לא הפסדנו. אני מבחינתי רואה את עצמי כממשיכה של המורשת הזאת. ואני כאן אספר פה סיפור על הרב עובדיה, כי הזכרת אותו. כשהיה לנו משבר משפחתי מאוד מאוד גדול, שקשור גם לסיפורי נהוראי וכולי, כי הכל מתחבר ביחד. והמשבר המשפחתי הזה הביא אותנו לנקודה כזאת שאימא שלי אמרה, אני למושב לא חוזרת, אני לא גרה שם יותר. וכשזה בא בהקשר של הבן של המוכתר של הכפר, בשושלת פטריארכלית, שהממשיכים אחד את השני, והחיבור לאדמה הוא חיבור מאדם, אוקיי? זה לא דבר, לא עוזרים דירה כל יום. כן. והמשבר הזה היה כל כך גדול, ובשביל משבר גדול צריך פוסק גדול, ואנחנו הלכנו לרב עובדיה. אבא שלי וסבא שלי ואני, ולמה אני? כי הייתי אז בת 19, כי אמא שלי לא הייתה מסוגלת לעמוד ולהציג את עצמה בפני הרב עובדיה, אז היא שלחה אותי. ועמד שם רב חשוב ממשפחת אבוחצירא, שגם היה איתנו שם. ואחרי שאני דיברתי, והרב עובדיה, ככה, אני בכיתי מאוד, כי זה היה אירוע מאוד לא פשוט ומורכב, והרב עובדיה ישב מהצד השני של המכתבה הגדולה והמלאת ספרים שלו, ואנחנו בצד השני, וכשאני אמרתי לו, אבל הרב זה לא ככה, כי הסיפור שסיפרו הגברים בחדר היה, הכל בסדר, אין בעיה, הכל קשורה. ואני ידעתי שאם אני לא מדברת באותו רגע, אז יש בבית את האחים שלי הקטנים ואת אמא שלי, ולהם יש סיפור אחר. ואני אמרתי, אבל הרב זה לא ככה, ופשוט התחלתי לבכות ולדבר. והוא אמר לי, בואי לכאן, והוא ככה מסביב לשולחן, והוא משך איזה אדום כזה, כיסא קטן שהיה לידו, ואמר לי, שבי כאן, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. הוא הרגיע אותי. אז הוא אמר לי, עכשיו נרגעת, עכשיו תספרי לי את הכל מההתחלה. ואני פשוט ישבתי וסיפרתי לו את כל הסיפור. וכשסיימתי לדבר, הוא הסתובב לחבורת, והיו שם כמה רבנים ספרדים מכובדים מאוד, והוא אמר להם, הם עוברים דירה. ככה. ואותו רב ממשפחת אבוחצירא, איש חשוב ויקר ואהוב, באמת, אמר לו, הרב, היא לומדת משפטים. כלומר, תדע עם מי אתה מדבר. היא לא כזאת תמימה כמו שהיא נראית, היא באה ובוכה לך ועושה... מניפולציה. ועושה לך משיחה לפי תרומה, ואתה קונה את זה, היא לומדת משפטים. הוא אמר לו, היא משיחה לפי תרומה. לא, ובעצם הוא אמר, והוא הסתובב אליי ואמר לי, שיהיה לך בהצלחה, רק תמיד תזכרי של מי החוקים האמיתיים. והיכולת הזאת להגיד, אדוני, אישה משכילה, זה לא שולל ממנה את הכשרות להעיד. זה לא הופך אותה למניפולטיבית. העובדה שהיא משכילה לא אומר שהיא לא משיחה לפי תומה. Okay. ולהגיד לי שיהיה לך בהצלחה. זה היה לפני שהמדינה הקימה את המכללה. זה היה לפני שדובר על לימודים לחרדים. אני לא באה מבית חרדי, אבל אני גדלתי בבתים, במציאות שההבחנה אצל ספרדים בין חרדים לדתיים לאומיים כמעט לא הייתה קיימת. כן. אוקיי? וההלם על הפנים של אותו רב. ובמובן הזה אני חושבת שהרב עובדיה אמנם לא החזיק את אותה מורשת בדיוק כמו הרב עוזיאל, אבל הוא גם לא ויתר עליה. הוא היה מסוגל להחזיק את הדברים האלה. חזרתי לבית הספר, המשבר הנפשי המשיך איתי. והמשבר הנפשי, אני חושבת, הוא היה חלק מהחיפוש שלי אחרי הקדוש ברוך הוא. כי עומדת ילדה בת 9, ילדה טובה, שעשתה כל מה שצריך. ושואלת, ריבונו של העולם, מה אתה רוצה ממני? למה? למה, אבא? והדרך למצוא תשובה הייתה ארוכה וקשה, והיא התחילה בלמה הזה. מצאת תשובה? וואי, אבל זה כבר לא לפה. נכון, אוקיי. זה ארוך, וזה קשה. והתשובה שלי היא לא תשובה קלה, התשובה שלי היא קשה.
היא מייסרת. אבל יש לי תשובה. ויכול להיות שהיא עוד תשתנה, ויכול להיות שאני אגלה לאורך השנים רצונות אחרים שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני, כן? אבל בהחלט אחת מנקודות התשובה היא שאני מחזיקה היא שהקדוש ברוך הוא לא סתם שבר אצלי את הקשר בין סיבה לתוצאה. הוא רצה לבנות אצלי תפיסת העולם מסוימת. הוא רצה לבנות אצלי תפיסת העולם שאומרת, יש סיבה ותוצאה בעולם, אבל יש גם מי שאמר לשמן שידלוק, יאמר גם לחומץ שידלוק. ולהחזיק את שני הדברים האלה ביחד, לא להפוך לאיזה רוחניקית מנותקת מצד אחד שחושבת שאין מציאות, ומצד שני לא להפוך למישהי שחושבת שיש רק מציאות. זה דבר שהוא בתשתית האמונה שלי. יפה. מתי את... ובחיפוש הזה, אחרי התשובה, כן. ומכיוון שהקדוש ברוך הוא לא ענה לי ישירות, רציתי ללמוד מה הוא אומר. מה הוא אומר, הקדוש ברוך הוא? מה הוא אומר? ואיפה לומדים מה הקדוש ברוך הוא אומר? באיזה שלב את מתחילה לימוד תורה משמעותי בעינייך? תראה, את התנ"ך קראתי הרבה קודם. כאילו, כבר בכיתה ג' לדעתי קראתי את כל התנ"ך, כאילו... בקיבוץ היה לימוד תורה משמעותי, או... לא, זה בית ספר יסודי. כן, זה היה בית ספר במובן הזה שכן למדו, אבל אתה יודע, מה לומדים בבית ספר יסודי? חומש. חומש. הרבה פעמים. חומש. ואת שומעת על החגים, כן, אתה יודע. דינים. דינים, בדיוק. אבל אני את התנ"ך קראתי. כן. ואת המשנה ניסיתי לקרוא. והבנתי יותר או פחות. ואת האנציקלופדיה העברית שהייתה לנו על הקיר, גם קראתי. אז כן פיתחתי איזה שהן יכולות, ובסביבות גיל 11-12, הבנתי שהתורה שלנו נמצאת בגמרא. ושאם אני רוצה להבין... שזה של הבנים. שזה של הבנים. ושאם אני רוצה להבין מה כתוב שם, אני צריכה ללמוד את זה. והיו לנו כמה כרכים של שטיינזלץ בבית. ככה שהתגלגלו אלינו הביתה. מעבר לגמרא, אתה יודע, סט חתנים שהיה גם. ואני הבכורה, ואבא שלי, הוא יודע ללמוד, אבל הוא לא למדן, הוא איש עסקים. כן. ואני התחלתי להסתובב עם הגמרא. עכשיו, לא הבנתי כלום. אבל ניסיתי לקרוא. וניסיתי, ולאט לאט למדתי ארמית, עם מילון כזה, מקובצ'ת שהיה לי של, נראה לי... שטיינזלץ מתרגם גם. גם שטיינזלץ מתרגם, אבל הייתה לי איזה מין פנטזיה כזאת, שאני צריכה להבין יש לי עד היום, פנטזיה שאני צריכה להבין את הטקסט מתוך עצמו. ספרות המקור. כן. זה מין תפיסה כזאת שאני צריכה קודם כל, כשאם אני קוראת את התורה, אני צריכה לקרוא אותה קודם כל בלי פירושים. אני צריכה להבין מה כתוב שם. אז אני גם ניסיתי ללמוד את הארמית. וזה היה נורא. זה היה קשה מאוד, באמת קשה. אבל לאט לאט למדתי. אני אגיד לך שאני יותר קוראת ארמית מאשר יכולה להגיד את המילים, ההגייה היא אני עוד לא יודעת עד היום. ואני אני חיפשתי את המקומות שהקדוש ברוך הוא מדבר דרכם. אחר כך למדתי שאנחנו דורשים את הכתוב כדי לדעת את דבר השם. מתי את מוצאת מסגרת שבה את יכולה ללמוד? למעשה רק באוניברסיטה. רק באוניברסיטה. רק באוניברסיטה. איפה את לומדת בתיכון? תראה, תשמע. לא, בסדר, אם זה ארוך, לא. אני קפצתי אחר כך עוד כיתה, בהמשך. ואני מספרת שב10 שנות לימודיי בבית הספר, למדתי ב5 בתי ספר, הייתי בפועל מעט מאוד שנים בין כותלי בית הספר. אני פשוט לא יכולתי לעמוד בזה, וההתמודדות הנפשית שלי הייתה כזו שהיו תקופות שהתמודדתי יותר טוב, והיו תקופות שפשוט הייתי במיטה. והדיכאון גבר. בגיל הנעורים. בשנות הנעורים. וואו. ואלה היו שנים מאוד מאוד קשות, והמחיר, העליות הטובה ביותר, היה מחיר כבד. והיו לי כמה אבני דרך, במובן, לא אבני דרך, זה לא המילה הנכונה, כמה הנחות יסוד שהשתמשתי בהם לאורך ההיכרות שלי עם השם דרך החושך, אוקיי? שאחת היא שאני רוצה לדעת אם באמת יש אלוהים, והתשובה שלי היא לא מונחת מראש. אני מחפשת את ריבונו של העולם. והחיפוש הזה אחרי ריבונו של העולם היה בנקודות הכי נמוכות,
וגם מתוך ידיעה שהקדוש ברוך הוא, אני ככה תמיד היה לי איזה מין דימוי כזה, שהקדוש ברוך הוא יצר איזה יצור נורא משוכלל כזה, איזה מין מחשב כזה. מאוד חכם, בעל יכולות מאוד גבוהות, מאוד מוכשר, והוציא לו את החשמל מהשקע. וזה אני. הקדוש ברוך הוא מייצר איזו אישה כזאת, שיש לה ילדה כזאת, שיש לה יכולות, אף אחד אי אפשר לחלוק עליהם. ואז הוא מחליט להוציא את התקע מהשקע. שזה המשבר כן, הנפשי. כן. וכלום לא קורה. והמחשב הזה שווה כלום. ואת נמצאת בחושך. עכשיו, אני לא מחשב. במובן הזה שיש לי תודעה, והיא המשיכה לעבוד גם בנקודות הכי קשות והכי כואבות. אבל התודעה הזו שאלה, ריבונו של העולם, למה ולאן ואיך? והשאלות האלה הם כל הזמן היו לי תשובות חלקיות, והם המשיכו להתגבש לאורך הדרך והשנים. אבל קודם כל הבנתי שאת הקדוש ברוך הוא צריך למצוא דרך החושך, במקרה שלי. והחושך הוא קשה כשאת יודעת שאת יכולה, אבל את בעצם לא יכולה. הקונפליקט הפנימי הוא מייסר, הוא שובר. הפער הזה, ולקבל את המקום שאת נמצאת בו, לקח לי המון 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 זמן. אני חושבת שמהנקודה שקיבלתי את המקום הזה, שם התחילה העלייה החוצה. ברור. עכשיו, מי שיסתכל על הרזומה שלי מבחוץ, יגיד כאילו, מה את רוצה? סיימתי את התיכון עם בגרות מצוינת, שאפשרה לי להתקבל, עשיתי פסיכומטרי, יכולתי להתקבל לבר אילן למשפטים, בתקופה של משפטים, עדיין נחשב משהו. כן. למדתי, סיימתי את התואר שלי, לא בהצטיינות, זה היה קשה, במובן הזה בהתמודדות הנפשית, אבל סיימתי. אני עבדתי כל השנים, ועדיין זה היה מאוד מאוד קשה, כי זה מה שרואים מבחוץ ולא רואים מה שמבפנים. כן. והמסע האמיתי היה מסע אל הקדוש ברוך הוא. הוא היה המסע הזה, שם פעלתי. זה היה המקום שבו הייתי. ואני חושבת שהנקודה שבה החלטתי שאני מאמינה בקדוש ברוך הוא, הייתה מאוד מסוימת. אני חשבתי, מה זה טוב? מה זה עולם שיש בו טוב? חשבתי שזה עולם שיש בו כללים. עולם ששואף לעשיית טוב. עולם שרואה בני אדם. כי מהו טוב בעיניי? הטוב בעיניי הוא היכולת לראות את האדם שמולך, לדאוג לו. במובן הזה, ואהבת לרעך כמוך. הוא הטוב. ודווקא בגלל שמבחינתי התשתית זה ואהבת לרעך כמוך, אני חייבת שיהיה אלוהים. ברור. אני חייבת. זה לא דווקא. לא, אבל הרבה כן. הומניסטים בחשיבה הפילוסופית שלהם התגלגלו למצב שאם מה שחשוב זה ואהבת לרעך כמוך, אז לא צריך אלוהים. ואני ראיתי את אלוהים כמקור להכל, במובן הזה שאם אין אלוהים, מה מכריח את בני האדם להיות טובים? לא, בסוף אני חושב באמת ההומניזם, שיש לו גרסה אתאיסטית, הוא בסוף גלגול של הומניזם תאיסטי. זאת אומרת, ההומניזם הנולד הרי בסוף פרשת בראשית, זה שורש ההומניזם. לגמרי. לבוא ולהגיד שאלוהים ברא את האדם בצלמו, זו הסיבה היחידה להגיד שהאדם זה דבר חשוב בכלל. וכשאתה שומט את זה, זה נראה, וואו, שחררתי את האדם מאלוהים, אבל אחרי רגע הוא מתפורר, זה נהיה מטריאליסטי ולא נשאר שום דבר. וכל רעיון מטריאליסטי, בשורש שלו, אנשים ערכיים, זאת אומרת, אנשים ערכיים שחושבים שאנחנו לא זקוקים לאלוהים כדי להיות אנשים טובים, אוקיי? תמיד מגיעים לנקודה בשורש של התפיסה שלהם שהיא נקודה אקסיומטית. כי הם מאמינים שחירות זה הדבר הכי חשוב. למה? כי הם מאמינים ששוויון זה הדבר הכי חשוב. למה? כי הם מאמינים שתועלת, כסף, זה הדבר הכי חשוב. למה? תמיד יש נקודה בסוף שכשאתה שואל לגבי הלמה, שם נעצר הדיון. וזו האמונה. זאת נקודת האמונה. כן. בכל תחום, בכל צורת חשיבה, עדיין לא הגעתי לאיזושהי פילוסופיה שבקצה הראשון שלה אין נקודה אקסיומטית שעליה אפשר להניף את העולם.
במובן הזה, ההבנה שלי שרק דרישה אלוהית היא נקודה שאפשר להניף עליה את העולם, היא נקודת המשען שאפשר לדרוש ממנה, מבני האדם, להיות טובים ולא למשל להיות תועלתנים. אם יש בעולם כמה אילון מאסקים, לצורך העניין, שפתרו את כל הבעיות של ייצור וחשיבה וכולי, ושל טיפול בילדים, הכל לא צריך, וניקיון, הכל, לא צריך יותר. למה צריך להחזיק אנשים פשוטים בעולם? אנשים שלא יודעים לעשות את זה, אנשים שלא מחזיק, שאין להם שכל, למה צריך אותם? למה צריך אותם יותר משצריך? לא יודעת, אתה יודע, במדריך הטרמפיסט לגלקסיה יש כזה בפרק בהתחלה, את החייזר הזה שבורח מכדור הארץ אחרי שהוא חי פה תקופה, בגלל שהמועצה האינטרגלקטית, לא זוכרת איך קראו להם בדיוק, פרסמו הודעה שמשמידים את כדור הארץ כדי לסלול דרך אינטרגלקטית חדשה. ולמי שהיה שכל, כמו העכברים והדולפינים, הם פשוט נעלמו משם, כי הם היגרו פשוט לכוכב אחר, והדולפינים השאירו שלט, היו שלום ותודה על הדגים. במה אנחנו יותר טובים כאילו בהיבט הזה, נכון? עכשיו יכול להיות שתגידי שזה הנחת מוצא, שאנחנו יותר טובים, אולי באמת אנחנו לא יותר טובים. וכאן יש איזשהו מקום שבא מכאן ואומר שיש איזשהו מותר האדם מהבהמה, יש משהו אחר. ההתגלגלות מהמקום הזה עברה דרך ללמוד תורה. ומבחינתי כשאותו רב אבוחצירא החשוב, שהוא בן בית אצלנו, ואני גדלתי בתוך משפחת אבוחצירא במקום הזה, כי המשפחה שלנו עוד ממרוקו, עוד ממרוקו. אז שהיה מתארח אצלנו בשבתות והיה אומר לי, שגית, לכי לבית יעקב ותהיי מורה. כמו בת ישראל כשרה וטובה. כן. ומה יש לך להחזיק גמרא ביד? אוקיי? זו תפיסה אחת. אבל בשבילי לנתק אותי מהתורה זה לומר לי שאין תכלית לחיים שלי, שאני לא אצליח להבין מה אלוהים רוצה ממני. שאני לא אוכל להבין למה קרה מה שקרה. והדרך שלי התארכה, והתשובות לא נמצאו רק בגמרא, אבל הגמרא היא מקום שאת חייבת לעבור בו כדי שתוכלי להביע עמדה אמיתית על היהדות. חייבת. אני מנסה לעשות איזה קריאה לסדר. יאללה. אנחנו עוד רגע מסיימים את השעה שלנו, וזה היה מאוד מאוד מרתק, ובכלל לא קשור לנושא שלשמו התכנסנו. יכול להיות שצריך לעשות עוד פגישה. אני מתנצלת. לא, אבל זה נהדר. אני מתנצלת. תשמעי, אמרת דברים מאוד עמוקים, מאוד חשובים ומאוד מעניינים. ולא יכולתי להפסיק את זה, אז זה מצוין. אולי זה הפרק שהכי אוהבו, אני לא יודע. אבל אני רוצה, אז אני במין מעבר חד כזה, רוצה בכל זאת לשאול אותך, דווקא אולי על רקע באמת הרקע הזה של המסורתיות המרוקאית, והרבנות הספרדית, ובר אילן מצד שני, איפה את רואה היום את האתגר העיקרי, כמי שפוגש את החברה הישראלית בכל מיני הקשרים, זאת אומרת שאת גם מלמדת, את לומדת, החיבור, בוא נאמר ככה, מסגרת השיחה היא במידה מסוימת, שעם המעבר המבורך לארץ ישראל, והשינוי המאוד מאוד דרמטי שעם ישראל עבר, גם תהליכי חילון וכו' וכו', וכל העסק בבלגן. והשאלה של היחס בין העם היהודי לתורה שלו, מה בעינייך האתגר הגדול שאנחנו ניצבים לפניו, לאן זה יכול ללכת, איפה אנחנו עומדים? ואני זורק אותך לגמרי מהתחום האישי לתחום הכללי. אתה יודע, זה פשוט תשובה כמה זמן יש לי כדי לענות עליה? 10 דקות. 10 דקות זה בסדר. זה הרבה. 10 דקות זה בסדר, תראה. יש כאן כמה מרכיבים. מה שאני הייתי, אני רוצה לדבר על זמן, על מושגי זמן, כנקודת בסיס. חזרנו לארץ ישראל, אנחנו בשבריר זמן ביחס להיסטוריה של העם היהודי כולה,
ובשבריר זמן ביחס לגלות. אנחנו מאוד צעירים. אנחנו מאוד מאוד צעירים. ואחד הדברים שלמדתי במסע שלי, זה לנסות לראות דברים מהנקודת ההסתכלות, לא של הנצח, אבל של הזמן הארוך. ולהבין שהסיפור רק מתחיל בימים שלנו ולא ייגמר, ואנחנו לא נראה את הסוף שלו. אבל אנחנו צריכים להחזיק חזון ארוך שנים, ולעשות צעדים קטנים במציאות הממשית הקצרה שלנו. וזה קשה, כי אנחנו רוצים לראות תוצאות בימי חיינו. זה דבר ראשון. דבר שני. דבר ראשון קניתי. מצוין. במובן הזה יש בזה משהו אנטי-גאולי. למה אנטי-גאולי? כי התפיסה האינטואיטיבית שלנו של גאולה, הקדם ציונית נקרא לזה, היא של המשיח שבא ביום אחד והבית המקדש יורד מהשמיים. אחישנה. אחישן. של רגע אחד שבו הגאולה מתממשת ולובשת אור וגידים במציאות. נכון? הבנו כבר שזה לא ככה. זה לא עובד ככה. ולכן, וזה גם לא, הסיפור עם גוש קטיף גם מלמד אותנו שזה גם לא בתפיסה של עשורים. צריך לחשוב על זה בתפיסה של מאות שנים. של דרך ארוכה. בהשקט ובבטחה. כן, ולהחזיק את הכפילות הזאת בין לחשוב רחוק ולהבין שאני בת אדם שחיה בתוך גבולות הזמן והמקום הכל כך קצרים שלי, זה מאוד קשה. זה נכון דרך אגב גם לחינוך ילדים. איך אני מסתכלת על הילד שלי? לפי, איך אני מודדת אותו? לפי איך שהוא היום, או לפי ההסתכלות הרחוקה, לאן הוא עוד יכול להגיע? ואת הדרך הקצרה של הצעדים הקצרים האלה שאני עושה, כדי שיום אחד הוא יגיע לאן שהוא יכול להגיע. מסתכלת גם על עם ישראל, אני חושבת צריך להסתכל על זה באותה פרספקטיבה, ואם זה בחיים של ילד, אז בעם אנחנו מדברים פה על הרבה שנים. דבר אחד. דבר השני זה שאנחנו צריכים להפסיק לקוות שכולם יהיו כמונו. להפסיק. ובהיבט הזה אני חושבת שהליברליזם נותן לנו כלי מדהים. וזה להגיד שהמבנה הפוליטי, הארגוני שלנו, הוא צריך להיות אינסטרומנטלי. ובאיזה אופן הוא צריך להיות אינסטרומנטלי? הוא צריך להיות כזה שמאפשר לכמה שיותר יהודים לחיות את החיים שלהם בארץ ישראל, באופן שהם כרגע, בנקודה שהם נמצאים בה, רואים לנכון. כי חינוך ובנייה שנבנים עקב בצד אגודל מתוך רצון ובחירה חופשית, הם האמונה האמיתית. אמונה אמיתית בקדוש ברוך הוא לא מגיעה בגיל 10. מתחילה להגיע בגיל 46. מתחילה. ולהבין שאם לאורך הדרך היו יותר מדי אנשים שהיו מנסים להכריח אותי, וניסו לעשות את מה שהם חושבים שנכון. תלכי לבית יעקב ותהי מורה. למשל. כן. הדרך שלי לא הייתה מתקצרת, היא הייתה מתארכת. ואותו דבר עם עם ישראל. אם אני מאמינה, כמישהי שמאמינה בתכלית ובייעוד אלוהי, שיש דרך לעבור, אז הסיפור הידוע בגמרא על דרך קצרה וארוכה, ארוכה וקצרה, אז עדיף לנו לבחור בדרך הארוכה והקצרה, במובן הזה שתן להם... שיש בה חופש. שיש בה חופש, ושיש בה בחירה... ויש בה אחריות. חופשית, ויש בה אחריות. והאחריות מוטלת על כל אדם ואדם. אנחנו צריכים להציע את התורה. אסור לנו לכפות את התורה. ומי שמאמין בתורה, באמת, מי שמאמין בקדוש ברוך הוא באמת, חושב שיש לו מה להציע על העולם. אבל אני רוצה רגע להעביר אותך מצד ההיצע מצד הביקוש לצד ההיצע. מה אני מתכוון? את אומרת, אנחנו צריכים להציע את התורה ולא לכפות אותה. אני לא יודע מי זה אנחנו, אבל אני רוצה לשאול על התורה. את חושבת שהתורה שיש לנו היא התורה שאותה אנחנו צריכים כן לכפות או לא לכפות, או שבכלל אין לנו בדיוק את התורה שאנחנו צריכים? תראה. אפילו להציע אותה. תראה. האם יש לנו פה אתגר? קודם כל יש לנו אתגר. אני מניחה את זה כהנחת המבוקש, אוקיי? זאת אומרת, במובן הזה אין לי ספק שיש אתגר.
במסלול האישי שלי, במסגרת הנחות היסוד שלי, חשבתי והנחתי שהקדוש ברוך הוא אמת ותורתו אמת, ושזה לא איך שנותנים לי אותה כרגע, אלא אני צריכה למצוא את הנתיב בתוך התורה, שהוא תורת אמת, שמאפשר את החיים הטובים והנכונים במציאות שבה אנחנו חיים. ובמובן הזה אני מטילה ספק בנוסטלגיה. אני חושבת שנוסטלגיה והמחשבה שפעם היה טוב יותר, היא מחשבה שגויה. גם אם מסתכלים על הנתונים שלנו, על מלכות דוד, ואנחנו קוראים את התורה ואת כל התנ"ך, ורואים מה היה לעם ישראל גם מבחינה רוחנית בתקופות האלה, ההנחה שאז היה טוב יותר ושלשם אנחנו צריכים לשאוף לחזור, איננה נכונה. הנביאים עמדו וצעקו וצעקו, ואף אחד לא התייחס אליהם. לא התייחסו אליהם. השיטה הזאת של ההוכחה לא עבדה. לא כי הנביאים לא צדקו, אלא כי זה פשוט לא עובד. השיטה הזאת לא טובה. היום אנחנו במצב כלכלי הרבה יותר טוב ממה שהיה אי פעם. הנוכחות של עם ישראל בארץ ישראל גדולה משהייתה אי פעם. יש לנו משאבים אדירים. מעולם לא היה טוב יותר. ועכשיו אנחנו צריכים לחשוב איך בונים תורה שהיא תורה אמיתית, שניזונה מכל מה שנאסף לאורך הדורות, ומציעה אפשרות כזאת שלא צריכה לכפות את עצמה על אנשים כדי שהם ירצו לבוא, אלא שהיא תגלה את האמת שגנוזה בה ואנשים ירצו לבוא, כי תהיה בה אמת גדולה, כי היא תראה אמת גדולה. כי אם מישהו היה בא לילדה הזאת שקוראים לה שגית, שראתה את השבר, שראתה את הייאוש, והיה אומר לה, הדרך היחידה לשמור תורה, בדרך אגב אני שקלתי את זה בגילאים מסוימים, זה להיות חרדית, שאומרים לה בדיוק מה היא לובשת, ושאסור לה לפתוח ספר ששם יהיה כתוב מה אלוהים רוצה ממנה, וכל כולה נמדדת, אך ורק, באורך של השרוול שלה, והאם הבגדים שלה מתאימים, לא לסטנדרט ההלכתי הדרוש, אלא לסטנדרט החברתי שאנחנו החלטנו. לא היו מצליחים לעבוד עליה, ולא הצליחו לעבוד עליה, שזה מה שאלוהים רוצה. כי זה לא מה שאלוהים רוצה. אני יכולה להגיד שריבונו של העולם הוא אל של אמת, והוא רב חסד, נכון? אל חנון ורחום, ערך אפיים, ורב חסד ואמת. אם אתם מצפים שאני אאמין לכם, שצורות חיים שלא הולכות לפי הכללים האלה, הן צורות החיים שמייצגות את רצון האל, אין שום דרך שזה יקרה. חבר'ה, אתם לא משווקים את המוצר הנכון, כי זה לא המוצר. אוקיי? עכשיו, מהו המוצר? אני יודעת מה אני גיבשתי לעצמי. האם אני יכולה לבוא ולהתחיל אולי להציע את זה לעולם, כי אני חושבת שזו הדרך הנכונה. האם אני בהכרח צודקת? אני יודעת שבעמידה שלי מול עצמי ומול ריבונו של העולם, אני תמיד שואפת לאמת. אני לא עושה שיקולים של מדיניות ופוליטיקה. ואני רוצה להציע, האם בהכרח הדרך שלי תמיד האמת? אני תמיד יודעת שיבוא מישהו אחריי שיתקרב יותר לאמת. וזו הדרך מבחינתי, זאת התורה שצריכה להיות. זה חלק מהאורך משרשרת. הזה. מזה שאת אומרת שאנחנו מאוד צעירים, ולכן אנחנו עוד לא יודעים. אני אתן לך... אנחנו לא יכולים כל כך מהר לדעת מהי התורה הנדרשת. ממש. ויותר מזה אני אגיד לך, נגיד שאני רוצה להתקרב לריבונו של העולם. אוקיי? מתקרבת לריבונו של העולם. ואני עושה צעד. מצליחה. לעשות ככה איזו התקרבות, ואני מסתכלת, ופתאום המרחב שנפתח לי הוא הרבה יותר גדול, וואו, אתה יודע, כמו שאתה עולה קומה בבניין, ופתאום הנוף משתנה, עכשיו זה אותו בניין וזה אותו נוף, ופתאום אתה רואה דברים שלא יכולת לראות קודם, נכון? ואז אתה רואה את הצעד הבא, גם. והקדוש ברוך הוא באינסוף, והצעדים אליו אינם נגמרים אף פעם. כל עוד אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא אינסוף, אנחנו צריכים להאמין שהצעדים אליו אינם נגמרים אף פעם. והתהליך הזה הוא תהליך לא של אדם אחד שבא ואומר, זאת האמת, סיימנו, דברו, זה מה שתעשו כולכם, ועכשיו אתם חסידים שלי. עכשיו תעשו ככה. אלא ההבנה שבכל צעד שאני עושה, והתקרבתי לקדוש ברוך הוא, יהיה עוד צעד אחריו. והוא ימשיך לא דרכי. הוא ימשיך דרך אנשים אחרים, והוא ימשיך בשרשרת של עם ישראל, והוא ימשיך בשרשרת של האומות.
כי למשל, אחת הדרכים לקצר את הדרך שלנו כאן היא להשתמש בניסיון שרכשו עמים אחרים. כי חוכמה בגויים תאמין. ונעביר את זה במסננת שלנו ונשאל מה יותר טוב. איזה נשים חיו חיים טובים יותר ותרמו יותר לעולמן? נשים שלא ידעו צורת אות, שהיו אנאלפביתיות, או נשים מלומדות שיכולות ללמד את הילדים שלהם ומגדלות דור מוצלח יותר? ובמעבר הזה אנחנו כל הזמן צריכים לדעת שעשינו צעד קדימה ויש לנו עוד צעדים, והצעדים שלנו הם על הצעדים שעשו אלה שלפנינו. אני היום לא הייתי יכולה להיות אני אם רבי שלום משאש, זכר צדיק לברכה, שהיה הרב הראשי של ירושלים בסוף ימיו, ולפני כן היה הרב הראשי של מרוקו, למשל לא היה אומר שבוודאי שעדיף בנות ישראל הצעירות שיודעות לקרוא ולהתפלל מאשר הנשים המרוקאיות הזקנות של... אני לא יודעת אם אני צריכה לצטט את זה, אבל הוא אמר שישבו בפינת המטבח כבהמות. לא פוליטיקלי קורקט, לא. עכשיו, הסבתות שלי הן לא בהמות, ואני חולקת עליו, אבל שתיהן אנאלפביתיות. לא, מדבר על היחס אליהן. נכון. הן נשים חכמות ומדהימות ובעלות יכולות. אחת נפטרה לפני שנה ואחת השם ישמור אותה ויאריך ימיה בטוב ושנותיה בנעימים ב91. הכי חכמות שיש בעולם. לא יודעת לקרוא. הן אנאלפביתיות. למה? זה טוב? ומה שהחזיק את סבתא שלי ברגעים האחרונים שלה, ואני כך התגלגל, נסיים בזה, כך התגלגל ברגעים האחרונים של סבתא שלי, סוליקה, זיכרונה לברכה, שנפטרה לפני שנה וקצת, ואני הייתי איתה ויצא שבלילה שאני הייתי איתה היא החזירה את נשמתה לבורא, מה שבסבל, והיא הייתה בסבל פיזי קשה, ובבהלה, זה לא היה מוות נעים, היא הייתה בתודעה ובקושי. מה שעודד אותה ומה שהחזיק אותה זה שקראתי איתה קריאת שמע מילה מילה והיא חזרה אחריי. ושרנו ביחד שלום עליכם ואשת חיל ובר יוחאי. ואת המילים האלה שהיא ידעה אותם בעל פה, בהם היא נאחזה ברגעי האחרונים. כלומר בסוף המשמעות נמצאת שם, אצל ריבונו של העולם, אצל הידע ההלכתי, התורני, היהודי. וזה משפט אחד שאני רוצה גם כן להגיד ובזה נסיים. היהדות היא לא ההלכה. ההלכה היא חשובה, אבל היהדות היא ספינה עצומה, וההלכה היא עוגן. העוגן הזה צריך לפעמים להרים אותו, וצריך להפיל אותו, ואם יש סערה, יכול להיות שאם מפילים אותו לים, זה מסוכן, כי אולי הספינה דווקא תתהפך. ואם מרימים אותו, אולי הזמן הנכון להוריד אותו הוא לא הזמן שדווקא בזמן סערה אתה רוצה להיאחז, אבל אולי דווקא אז צריך יותר גמישות. אנחנו לא יודעים. אני לא כזאת מנווטת טובה ולא קברניטה של אונייה, אבל ההלכה היא עוגן, והיא לא כל הספינה. ואנחנו נמצאים היום בתקופה שהרבה מדי קולות בולטים הפכו את ההלכה להיות הספינה. והיהדות היא גדולה מזה. יש בה אמונה, יש בה אהבה, יש בה היסטוריה, יש בה מחויבות, ויש בה אפשרות לחיות חיים מלאים. וזה מה שאני רוצה, שכולנו, בעזרת השם. וואו, תודה רבה רבה, איזה סיום נהדר ושיחה נהדרת. תודה, שגית. תודה, יואב.